יושב ראש הכנסת ומנכ״ל הכנסת השתתפו היום בהשקת תצוגת המתנות שקיבלה הכנסת לאורך השנים, תערוכת צילומי צלם הכנסת יצחק הררי והתערוכה מחודשת של חתן פרס ישראל הצלם דוד רובינגר. כתבתנו יאנה סורדנה התלוותה לטקס ההשקה. לאחר שאלה אבק במהלך השנים במרתפי הכנסת, נחשף היום לציבור הרחב אוסף המתנות שקיבלו נבחרי הציבור בכנסת לדורותיהם ממנהיגים ואורחים מחול. בין הפרטים המרהיבים בובות מזהב על מרכבה שהוענקו על ידי יורש העצר מתאילנד, פסלון של אישה עם גיטרה עשוי פורצלן, מתנה של יושב ראש הפרלמנט ההונגרי, כתר קוריאני עתיק מצופה זהב 24 קראט, מתנה של חבר הפרלמנט הקוריאני. בין בזבוז האוצר הזה איפשהו במרתף במחסן מחוסה באבק לבין התענוג לראות את הדברים האלה כאן ודרך כך ללמוד את היחס לכנסת ברחבי העולם, אני חושב שההבדל הוא עצום. בין הפרטים המסקרנים נמצא גם שטיח פרסי עשוי חוטי זהב שהעניקה בשנת 1977 לכנסת משפחה יהודית שהתגוררה אז בטהרן. זאת עוד בתקופת היחסים הידידותיים בין איראן לישראל. לפני המהפכה האסלאמית, אב המשפחה יעקב סהים עבר מטהרן לארצות הברית. וכעבור 20 שנה נכדתו נילי שיגרה מכתב לכנסת בבקשה להוציא את השטיח לתצוגה ואף הציע להשתתף בהוצאות הכספיות על כך. היום המשפחה סוף סוף התבשרה על חשיפת הפריט היקר לעיני הציבור. שטיח מאוד ישן, בטח שאתם יודעים, ואיך שאני זוכרת, אבא אמר לא לדרוך על זה. נכון, אנחנו לא דורכים עליו, והוא תלוי על הקיר. כן, יפה. עם ההקדשה שאתם הקדשתם אותה אז לכנסת ישראל, ואנחנו רוצים להזמין אתכם כדי שתבואו לראות את זה. וזאת לא התערוכה היחידה שנפתחה היום. בכנסת נכנחו היום גם שתי תערוכות צילומים, האחת היא של זוכה פרס ישראל הצלם דוד רובינגר, והשנייה של הצלם יצחק הררי שמרכזת בתוכה תצלומי כנסת אקטואליים. אני חושב שלדידי לפחות אחת התמונות המרגשות זה אבא ובת, דוד לוי ואורלי לוי אבקסיס, שדרך אגב, מי שלא יודע, התמונה צולמה ביום שהיא קיבלה תואר של ח"כית מצטיינת, כך שיש פה הרבה התרגשות. הררי עצמו, שזו הייתה התערוכה הראשונה שלו בכנסת, נרגש מאוד מהכבוד שניתן לו אחרי שנים בהם הצליח להנציח את הרגעים הגדולים, המצחיקים, המביכים והמרגשים של נבחרי הציבור בישראל. התמונה של קארין אלהרר, שהיא חזרה מחופשת לידה, ומצאו לנכון השרים מאיר כהן ויאיר לפיד לבוא אליה ולשבת על המדרגות לשוחח איתה ולברך אותה. זה גם כן תמונה שזה לא מהרגעים של עיתונות, או זה רגע שאני אוהב להנציח ככה את הכנסת. בפתיחת התערוכות נכחו עובדי כנסת רבים וגם עורכי הכנסת, שמבחינתם מדובר בתוספת מסקרנת לשפע הדברים שניתן לראות במשכן. מעין חשיפת הצדדים החדשים של נבחרי הציבור, שחדשות היום-יום לא יכולות לשקף.